שלום לכם, היום נדבר על האימור של הנהגת החמאס וגם על האימור של יחיא סינואר עצמו. גורמים בחמאס מודים כי מוסדות התנועה לקחו אימור גדול כשבחרו ביחיא סינואר לתפקיד ראש הלשכה המדינית של חמאס במקום אסמאעיל הנייה שחוסל בטהרן. לדבריהם, הם היו צריכים לבחור באישיות שיש לה ניסיון מדיני עשיר כמו חאלד משעל או מוסא אבו מרזוק, אבל הם החליטו בסופו של דבר ללכת על מינויו של יחיא סינואר, למרות שבהחלט ייתכן תרחיש שבו צה"ל והשב"כ יאתרו בקרוב את מקום מחבואו ויחסלו אותו. אם צה"ל והשב"כ הצליחו לאתר ולחסל את מוחמד דף, שהיה אומן ההתחמקויות מהשב"כ במשך 30 השנה האחרונות, הרי שלחידתו חיסולו של יחיא סינואר היא רק עניין של זמן. לא סתם הוא קיבל במערכת הביטחון את הכינוי המת המהלך. הנהגת חמאס בחול רצתה להימנע ממחלוקות פנימיות בעת הקשה הזאת עבור התנועה בגלל הווטו שהטילו איראן ויחיא סינואר על בחירתו לתפקיד של חאלד משעל, והיא למעשה העבירה את מרכז קבלת ההחלטות מחול לרצועת עזה ליחיא סינואר, שהוא שמנהל את המלחמה ברצועה נגד כוחות צה"ל. זה היה אקט סמלי כדי להעביר מסר לישראל ולארצות הברית כי התנועה מאוחדת מאחורי יחיא סינואר בכל מה שקשור להמשך הג'יהאד והשמדת ישראל, וכי זוהי גם המדיניות העתידית של חמאס בשנים הקרובות. עם זאת, יש בחמאס ברצועת עזה גורמים שרואים במהלך הזה מלכודת ליחיא סינואר, שאם הזרוע הצבאית של חמאס תוכרע במלחמה על ידי צה"ל ויוחלף השלטון של חמאס ברצועה, האחריות תוטל עליו אישית כמי שהביא אסון גדול על תושבי הרצועה ועל תנועת חמאס כולה. יחיא סינואר היה יכול להתנגד לבחירתו לתפקיד ולסרב לקבל אותו, אבל המגלומניה שלו גברה על כל השיקולים האחרים. הוא יהיה מוגבל מאוד מבחינה פיזית וטכנית למלא תפקיד של ראש הלשכה המדינית, בגלל שהוא מבוקש על ידי ישראל, ולכן כל המסע ומתן על עסקת החטופים והפסקת האש ברצועת עזה ייקח זמן ממושך באמצעות שליחים. בינתיים צה"ל ימשיך לקטוש את הזרוע הצבאית של חמאס ברצועה ולפרק את התשתיות הצבאיות שלה. גם יחיא סינואר לקח הימור גדול, הוא מאמר על כל הקופה, הוא באמת סבור ומאמין שבזכות קלף החטופים הישראלים שהוא מחזיק בידה הוא יצליח להישאר בשלטון ולצאת כמנצח מהמערכה שהוא קפה על ישראל. ניצחון שלו יהיה ניצחון של חמאס, אשר יקרב את קיצה של הרשות הפלסטינית ברחוב הפלסטיני ויהווה ניצחון של אסטרטגיית ההתנגדות. הוא מצפה כעת שאיראן ושלוחותיה ייכנסו למערכה רב זירתית עם ישראל ויחלצו אותו מהפלונטר. זהו אימון נוסף מצידו שעלול להיכשל. איראן איננה מראה סימני התלהבות מהאפשרות הזאת, וישראל נחושה להכריע את הזרוע הצבאית של חמאס. יש לה כבר הישגים צבאיים ניכרים ברצועה ומתקרבת אט אט למטרה הזאת של מיטוט שלטון חמאס. כישלון של יחיא סינואר יהיה כישלון של חמאס ושל כל הפלסטינים שתומכים בתנועת הטרור הזאת. גם כך אש"ף איננו מתפקד כבר מאז שמחמוד עבאס נבחר לתפקיד של יושב ראש הרשות בשנת 2005. הוא נטרל את כוחו של אש"ף והעביר את מרכז הכובד של ההחלטה הפלסטינית לרשות הפלסטינית ולחבורה שבראשה הוא עומד. תגובה רפה של איראן וחיזבאללה על חיסולם של אסמאעיל הנייה ופואד שוקר תחליש גם את חמאס שנלחמת לבדה נגד צה"ל ברצועת עזה ללא סיוע ממשי מצד איראן והשלוחות שלה בתימן ובעיראק. בחירת יחיא סינואר לתפקיד ראש הלשכה המדינית של חמאס עשויה להתברר כעוד טעות של החמאס, לחיסולו על ידי ישראל תהיה משמעות גדולה יותר והוא יהווה הלם גדול יותר לפלסטינים. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.